שלום וברכה לכל הצופים היקרים. אני הייתי רוצה לעסוק היום בעזרת השם יתברך בדמותו של רבי מאיר בעל הנס. כולנו יודעים שיש סגולה שכל אחד שנמצא בעת צרה ייקח נר או ייתן צדקה בקופת צדקה ויגיד ג' פעמים אלאה דמאיר ענני ויהיה לו ישועה. סגולה הזאת מופיעה בתלמוד מסכת עבודה זרה, שרבי מאיר בעל הנס נתן את זה פעם אחת לשומר בית הסוהר בזמן שהבריח את גיסתו. ואם יהיה לנו הזמן, אני בעזרת השם אספר לכם את הסיפור הזה. אבל לפני כל זאת אני רוצה להזכיר לכל המאזינים היקרים, בפרט אלו שרגילים לעלות לקברות צדיקים ומגיעים לטבריה, עיר הקודש, לקברו של רבי מאיר בעל הנס. צריכים לדעת נקודה ראשונה שהארי הקדוש אומר שאדם שמגיע לקבר של צדיק אסור לו לבקש מהצדיק שיפעל בשבילו, אלא הוא יכול לבקש מהצדיק שיתפלל בשמיים ובשמיים ישמעו לו, אבל לא שהצדיק יעשה בשבילו, כי אנחנו אסור לנו לדרוש אל המתים. אנחנו מבקשים מזכות רבי מאיר בעל הנס שתגן עלינו, או אנחנו מבקשים שרבי מאיר בעל הנס יתפלל בשמיים בשבילנו. ודרך אגב שחכמי הקבלה כתבו שרבי מאיר בעל הנס הוא קבור עומד. למה הוא קבור עומד? כי רבי מאיר בעל הנס הוא עומד ומתפלל כל הזמן על עם ישראל. ולכן כשאתם מגיעים לקבר של רבי מאיר בעל הנס אתם רואים שיש קומה תחתונה ויש קומה עליונה. בקומה התחתונה באים ציבור גדול שנקרא הקדש הספרדי. בקומה העליונה יש הקדש אשכנזי. הקבר בנוי כאילו משתרע על שני קומות, כי פשוט רבי מאיר בעל הנס עומד ולכן המצבה שלו היא גבוהה מאוד, כי הוא ככה הוא נקבע בעמידה. בשונה מכל הצדיקים שנקברו בשכיבה. ככה רבי מאיר בעל הנס. ורבי מאיר בעל הנס מביא בפרקי אבות, במשנה, כך אומר רבי מאיר בעל הנס. הווה ממעט בעסק ועסוק בתורה, והווה שפל רוח בפני כל אדם. אם בטלת מן התורה, יש לך בטלים הרבה כנגדך. ואם עמלת בתורה, יש לו שכר הרבה ליתן לך. זאת אומרת, מצד אחד רבי מאיר בעל הנס אומר, אם אתה תעסוק בתורה, רק תרוויח. אבל אם תתחמק מלימוד תורה, לא תרוויח כלום. יבואו לך בעיות והפרעות וטרדות בזמן הזה שהיית צריך לעסוק בתורה. זאת אומרת, אין שאדם יכול לברוח מלימוד תורה. האדם חייב לעסוק בתורה יומם ולילה, והוא לא יכול לברוח לשום מקום. ברגע שהוא צריך לעסוק בתורה, הוא צריך ללמוד וללמוד וללמוד. ודווקא אני רוצה לספר לכם סיפור שחשבתי הרבה מאוד אם לספר אותו, אם זה מתאים לספר אותו על רבי מאיר בעל הנס. האם באמת טוב לחשוף סיפור שהוא למעשה סיפור עתיק, קבלי, שהוא מוחבא בתוך ספרים עתיקים. אבל בכל אופן החלטתי שאני חושב שאפשר לספר את הסיפור הזה, כי זה יכול אולי להשיב בתשובה. אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו זה יכול להשיב אותנו בתשובה ולעורר אותנו ולהבין כמה הניסיונות בחיים הם קשים וכמה אדם צריך הרבה הרבה עסק התורה ולימוד תורה כדי להינצל מהאבונות ומהחטאים. לימוד התורה הוא זה שמציל את האדם. כך כתוב, בגמרא כתוב מסכת קידושין דף פי א', עמוד א', הגמרא מספרת שרבי מאיר היה מתלוצץ בעוברי עבירה. הוא היה צוחק עליהם. איך אתם חוטאים? מה הבעיה? מה, תראו אותי שאני צדיק. יום אחד ידמה לו שטן כי יתתה. נדמה לו השטן כמו אישה. באח גיסא דנערה בצד אחד של הנער. לא אבה מברה, לא היה אונייה כדי לעבור. ספינה. מה עשה? נקט מצרה וכעבר, לקח מקל ועבר. כמעט הפלגה מצרה, שהוא חצה את החצי של השטח, שווקה. עזב אותו השטן, אמר אילב דקם אחרזה בריקי היזהרו ברבי מאיר בתורתו, נשביתי לדמר תרתי מאה. אם לא היה כתוב בשמיים תיזהרו ברבי מאיר בתורתו, הייתי יכול להכשיל אותך בעבירה. הגמרא אומרת שכל מה שרבי מאיר בעל הנס הצליח לעמוד בעבירות, זה בגלל שהוא היה עסק בתורה ושמרו עליו מן השמיים. כשאדם עוסק בתורה שומרים עליו מן השמיים. ואספר לכם את הסיפור המדהים שיכול להיות פה, סיפור באמת מדהים. מסופר על רבי מאיר בעל הנס, שהוא היה נוהג פעם בכמה זמן, פעם בכמה חודשים לעלות לירושלים עיר הקודש, תיבנה ותיכונן, לפקוד את אבני ירושלים
את הכותל המערבי ולהתפלל בבית המקדש, רבי מאיר בעל הנס. הוא היה אחרי בית המקדש, חורבן בית המקדש, והוא למעשה כבר ראה את חורבן בית המקדש. באים להתפלל בירושלים ולבכות את ירושלים. רבו, שהיה רבי עקיבא, הוא חי בחורבן בית המקדש. רבי מאיר בעל הנס היה אחרי זה. אז הוא היה מגיע מדי פעם לירושלים עיר הקודש. ושם בירושלים עיר הקודש היה יהודי אחד שקראו לו רבי יהודה הטבח. הוא היה איש עשיר גדול, בעל נכסים רבים. והייתה לו אישה יפה עד מאוד שקראו לה חנה. והם היו שניהם בעלי מצוות וגמילות חסדים וצדקה. והם היו כל פעם שהיה מגיע רבי מאיר בעל הנס, היות והם היו מקפידים בלעשות הרבה מצוות והכנסת אורחים, הם היו מזמינים אותו. הם היו מאכילים ומשקים ונותנים נדבות הגונות לכל מי שצריך. והתנא הקדוש רבי מאיר כשהיה עולה לירושלים, קבוע היה מתארח אצלהם. היה לו חדר מיוחד, חדר נאה, משובח, עם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, שבו הוא היה יושב ולומד ושוכב כל הימים שהיה בא אצלם. לימים מתה האישה חנה, אשתו של רבי יהודה הטבח. אחרי 3 חודשים, לקח לו רבי יהודה אישה אחרת, ושמה דינה. בכל אותם הימים היה רבי מאיר בבבל. הוא לא ידע מכל העניין הזה שרבי יהודה הטבח נפטרה אשתו חנה, הוא לא ידע מכל הסיפור הזה. ובאמת מסופר פה, אחרי כשנה וחצי, עלה רבי מאיר בעל הנס לירושלים עיר הקודש שוב, לפקוד את אבני הכותל בירושלים עיר הקודש. והוא נכנס לירושלים, הוא הגיע ישר לבית של רבי יהודה הטבח, כמנהגו, והוא מצא את רבי יהודה, את בניו, את קהלותיו, את בנותיו, יושבים ומשוחחים. כאשר ראו, עמדו כולם, כיבדו אותו בכבוד גדול. סוף סוף רבי מאיר בעל הנס מגיע, זה גדול הדור, גדול הצדיקים. מי לא יקבל אותו, מי לא ישמח בשמחה עצומה ברבי מאיר בעל הנס. הוא שאל אותם, איפה בעלת הבית? חנה, הצדקת. אמר לו רבי יהודה שהיא נפטרה לו עלינו והלכה לעולמה. התחיל רבי מאיר בעל הנס לבכות. בכה, איך היא יודעת? הוא יודע את האיש הצדיקה. האדם צריך להוריד דמעות על אדם כאשר שנפטר מן העולם. התחיל לפקוד רבי מאיר בעל הנס. עד שהוא נרגע, אמר לו רבי יהודה, תדע לך משהו אחד. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, הנה לידי אישה חדשה, ואחרי שנפטרה, לקחתי אישה חדשה שתעזור לי בענייני הבית, ושמה דינה, אישה מיוחדת מאוד. אמר לו, ואיפה היא עכשיו? אומר לו, האישה הזאת, היא הלכה להורים שלה. מיד כמובן רצו לקרוא לה מהבית של ההורים שלה, כדי להגיד לה שהגיע רבי מאיר בעל הנס. באמת, היא מיד באה לבית, והיא ראתה את רבי מאיר בעל הנס, ראתה את הזיו בפניו, את היופי שלו, את הקדושה שלה. היא הייתה בחורה, אישה צעירה, יפה ונאה, אבל הייתה קלת דעת. והיא ראתה את היופי של רבי מאיר בעל הנס, העדינות נפש, האצילות, היופי, העדינות, הקדושה, הטהרה, האור הרוחני שהיה על רבי מאיר בעל הנס, שהיה קדוש אלוקים, שהיה עליו אור רוחני, יופי של קדושה וטהרה. היא ראתה אותו, היא מיד חשקה בו, לא עלינו. חשבה, אולי תעשה איתו עבירה. אבל איך אפשר לעשות עם גדול הדור עבירה? מה עשתה? היא בלילה, שאכלו ארוחת ערב, הכינה להם ארוחת ערב, היא שמה סם המשקר בכוס שלה, בכוס של בעלה, ובכוס של רבי מאיר בעל הנס. שניהם הלכו לישון ולהירדם. והוא נרדם בעלה יחד איתה במיטה, ורבי מאיר בעל הנס נרדם בחדר שלו. בלילה שראתה שבעלה נרדם, לא עלינו, עברה לחדר השני שרבי מאיר בעל הנס נמצא שם. והוא לא הרגיש בשוכבה ובקומה, לא הרגיש בכלל מכל העניין הזה. בבוקר, כשהיא מגישה את האוכל, היא מסדרת את האוכל, היא התחילה להצחק עם רבי מאיר בעל הנס. אמר לה רבי מאיר בעל הנס, מה את מדברת את פיך? כעס עליה, מה זה הדבר הזה? מה זה אדם כמוני, בקדושה וטהרה, בעבודת השם, מה את מנווטת את פיח? אבל היא צחקה עליו ואמרה לו, מה אתה מדבר רק אתמול בלילה? עשית איתי כך וכך וכך וכך. אמר לה, מרשעת, לא היו דבר, לא היה דבר ולא נברא, לא היה דבר כזה. אמר לו, מה לא היה דבר ולא נברא? התחילה להגיד לו את הסימנים על הגוף שלו.
כל מיני סימנים של... יש לו סימנים, שכל אדם יש לו סימני לידה, כל מיני סימנים, נקודות חן או כל מיני דברים, התחילה להגיד לו את כל הדברים האלו. וכשהוא ראה שהיא באמת, השם ישמור, באמת עשתה מה שעשתה, הוא קם בצעקה גדולה וקרא את בגדיו וסמלותיו ומרת את שערות ראשו והתחיל לזעוק וזעקות בכי וביקש את עצמו למות. רבי יהודה וכל המשפחה שמעו את הצעקות הגדולות, אמרו לו, מה החרדה הזאת? על מה אתה צועק ככה? הוא סיפר להם כי האישה המרשעת הזאת החטיאה אותו אמש בדבר עבירה, כאשר היא הודתה לפניו ונתנה לו סימן בתוך שינה, והוא שואל את נפשו למות, וישא את קולו והביא בכי גדול מאוד, ויצעקו עליה כולם ושאלו אותה אם באמת היה הדבר הזה, ותודה על האמת כי היא החטיאה אותו, כי חמדה יופיו בליבה ולא יכלה להתאפק. וכך אמרה להם את כל מה שעשתה. רבי מאיר שומע את כל זה ובוכה וצועק ותולה שיער ראשו וזקנו, ורבי יהודה וכל בני ביתו סובבים אותו ומנחמים אותו ולא מוכן להתנחם, וקש מהם לקחת אותו עם לשיקחו אותו אצל רבה של ירושלים. הוליכו אותו והוא יחף קרוע בגדים, אדמה על ראשו ועיניו יורדות פלגי מים, דמעות שליש בוכה, כולו רבי מאיר בעל הנס, דמעות רותחות. ושם הרב רבי תנחום היה חכם גדול וקדוש, רב הראשי של ירושלים. כאשר ראה את רבי מאיר באותו מצב, נבהל מאוד בפניו. שאל אותו, מה זה? ועל מה זה? מה קרה לך? שואל אותו. ויספר לו את כל אשר קראו, אם יש את כסילות. וניחם אותו רבי תנחום, כי שוגגו, אנוסו, הוא היה ישן, לא שם לב כלום. לא הרגיש, לא נהנה מן העבירה כלל. ויענה בצום נפשו ימים אחדים, ושבר אפה לו, אל תדאג. רבי מאיר לא קיבל שום תנחומים. לא. רק נפל לפני רגליו והתחנן לגזור עליו כל מה שיגזור ויקבל עליו בשמחה. אז רבי תנחום ניסה אליו בדבר אחד. אמר לו, אתה יודע מה? יעקדו אותך. אתם יודעים איך עוקדים? קושרים את היד עם הרגל. והיד עם הרגל וככה עוקדים את הבן אדם שהוא לא יכול לזוז. וישליחו אותו לפני אריה. אם לא האריה יטרוף אותו, אזי יוודע לעיני הכל כניקה מאבון. אבל אם לאו בעל חטא הוא, ועונשו יכפר עוונו ויקבל את הדבר בשמחה. הזוהר הקדוש אומר, כשאדם הוא צדיק, שום בעל חי לא יכול לאכול אותו. לא יכול לפגע בו, לא אריות ולא נמרים. הם מפחדים מהבן אדם. אבל ברגע שהאדם הוא פגום, האריות יכולים לאכול אותו, בעלי חיים יכולים להזיק לו, יכולים להזיק אותו, אבל אדם שהוא בקדושה וטהרה, לא יכול, הבעל חי לא יכול לפגוע באדם, אם לא שנדמה לו כמו... כמו, איך שאומרים, בהמה, אז יכול לטרוף אותו. אבל אם האדם הוא אדם, צלם אלוקים עליו, שום בהמה לא יכול לטרוף אותו. אז קרא רבי תנחום לארבעה אנשים גיבורים, להוליך בערב את רבי מאיר בעל הנס, ליער, יער שבירושלים היה היער, בער הזיתים. שם היו שולטים, משוטטים בלילות, אריות ונמרים, ואסרו אותו בחבלים והניחו אותו תח העץ. ובאמת, הם עלו על העץ לראות מה יהיה איתו, על פי ההשגחה העליונה. ויבואו ויגידו צדקתו, כן עשו. ובבוקר הביאו והודיעו את רבי תנחום, כי בחצי הלילה בא אריה נואם לקראתו, וסיבב אותו והריח אותו מכף רגל ועד ראש. ואיפן וילך לו, לא נגע בו כלל. ויאמר לרבי תנחום, לא, מספיק. רבי תנחום אמר להם שגם בלילה השנית יעשו ככה, שיעקדו אותו ויקשרו אותו וישימו אותו ביער, ושהם יעמדו על העצים למעלה ויסתכלו לראות מה קורה איתו. הם עומדים בלילה, ובחרת הם באו ומספרים לרבי תנחום שבאמצע הלילה באו שני אריות גדולים ושאגו, שאגה בקול גדול, והריחו אותו מכל העבר ולא נגעו בו כלל והלכו להם. באשמורת הבוקר עברו עוד שני נמרים, גדולים, אכזריים, סיבבו אותו, הסתכלו עליו בתימהון והלכו להם. ויאמר להם רבי תנחום, גם לא מספיק, גם בלילה השלישית תקשרו אותו עוד פעם,
ותעשו אותו, ותעשו ככה. ותבואו בבוקר ותגידו לי מה קורה, תהיו שם על העץ. ובאמת בחצי הלילה נזדעזע היער מהשאגות. ארבע עריות ענקיים, מבילים, עיניהם כלפידים, סביבו אותו שבע פעמים, הריחו אותו, ואחד מהעריות עיקהו בציפורנו על ירחו, עד שיצא ממנו דם והלכו להם. כל הלילה עברו כמה עריות, נמרים לא קרבו אליו כלל. אז עמד רב תנחום ונשק אותו על ראשו. קרא עליו מקרא, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. פרטור אתה, צדיק אתה, קדוש אתה, אשריך במאיר, מי יעשה כמעשיך וכגבורותיך אשר מסרת את עצמך למיטה משונה פעמיים שלוש על חטא קל. וקידשת את השם ברבים, וקיבל אותו כבוד גדול, וידעו כל ישראל את רוב קדושתו. זה היה רבי מאיר בעל הנס. חז"ל התקשו מאוד מאוד. מה היה עם רבי מאיר בעל הנס, מה זה? ואני אמשיך את המשך המעשה. עוד לא סיימנו את המעשה. אשת רבי יהודה הטבח, ביום הראשון שבא רבי מאיר אצל רב תנחום, הלכה היא לבית אביה, ונשך אותה נחש, ומתה. למה נחש נשך אותה? כשהנחש, הוא יש לו אש, אש שורפת, והוא, האישה הזאת, שהיא החטיא אדם קדוש מאוד, זה כמו בת כהן גדול, שזינתה שחייבת שריפה. ביום השלישי שבו יצא רבי מאיר בשלום, ומאותו היום היה זהיר רבי מאיר בעל הנס מן היין. יותר לא היה מסכים לשתות שום יין. וגם הוא קיבל על עצמו קבלה עצומה, שהוא לא יישא לשום מקום, בלי אשתו איתו ביחד. והיה ירא מאוד מדבר עבירה, עד שהוא היה מצווה לבני ביתו. והיה אומר להם שאפילו להתייחד עם שום אישה אסור להתייחד. אדם אסור לו להתייחד עם נשים בתוך חדר סגור, עם אישה לבד, ודאי עם אשת איש, אפילו פנויה אסור, אישה רווקה גם אסור להתייחד איתה. אבל אפילו, עם, למשל, אדם מותר לו להתייחד עם שניים. מי מותר לו להתייחד? מותר לו להתייחד עם האמא שלו ועם הבת שלו. אבל רבי מאיר בעל הנס גם את זה לא רצה. אמר להם, יום ואללה, גם עם הבת שלו לא התייחד. כך הוא היה מפחד מהעבירות. כך אדם. וזה אדם צריך להבין מה כל כך קרה לצדיק הזה, הקדוש הזה. זה קרה לו, חז"ל אומרים, שברוריה, אשתו, הייתה אומרת, מה זה שחכמים אמרו נשים דעתם קלות? הנה אני, אישה, ואף אחד לא יכול להחטיא אותי. ואז היא, לא עלינו, הרבי ממנה שלח תלמיד, והיא כמעט נכשלה. והיא חנקה את עצמה, מרוב צער שכמעט נכשלה. ועל זה רבי ממנה היה צריך להנש, על מה שהוא גרם לאשתו להגיע לכזה מצב. אבל מהדבר הזה אנחנו רואים כמה הייתה הקדושה של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, גיסתו, שהייתה גם אישה קדושה וצדיקה, שבו אותה הרומאים, לקחו אותה השבעים, והוא רצה ללכת להציל אותה, הגמרא אומרת. הוא הלך שם כדי להציל אותה את ביתו, את גיסתו. אמרה לו אשתו, עד מתי גיסתי, אחותי תהיה שם גיסתך, אחותי תהיה שם בתוך בית הסוהר. אמר, אם היא לא עשתה עבירה, אני אלך לראות, ואז אני אוציא אותה. הוא הלך לשאול אותה, מה קורה איתך? אולי הוא צריך לחפש למישהו אחר, לפרש. את רוצה עבירה? אמרה לו, לא, אני, יש לי דרך נשים, אני לא יכולה לעשות שום עבירה. אמרה, בכל אופן, אמרה, יש לי הרבה דם. לא רצתה בשום אופן לעשות את העבירה. שהוא ראה שהיא צדיקה, הלך לשמוע בית הסוהר, נתן לו כסף. אמר לו, תשחרר אותה. אמר לו, אבל אני מפחד שאם אני אשחרר אותה, יתפסו אותי. אמר, נותן לך גם כסף בשבילך עוד, שיהיה לך, תשחד גם את אחרים. אמר לו, אבל אם גמר לי הכסף, מה אני אעשה? אמר לו, תגיד אל עד המאיר ענני. ואתה תראה שכולם יברחו ממך. ואף אחד לא יוכל לגעת בך. וככה היה. ומאז אנחנו יודעים את הסגולה הזאת שרבי מאיר בעל הנס. שאדם שיש לו צרה, אם הוא הולך בקדושה וטהרה, ואחרי זה הוא טובל במקווה מקדושה וטהרה, ושומר את עצמו מכל דברים אסורים, ואומר אל עד המאיר ענני, אל עד המאיר ענני, הקדוש ברוך הוא עושה איתו ניסים ונפלאות. זה היה הכוח של רבי מבעל הנס. חז"ל אומרים שרבי מבעל הנס היה משגיח על השמות של בני אדם. איך השמות שלהם, לפי זה היה יודע, האם ללכת, להתייחס לבן אדם הזה או לא. יום אחד הוא מסופר עליו שהוא הלך עם רבי יהודה ורבי יוסי, הלכו בדרך, נכנסו לבית מלון אחד, ובא לבית מלון, קראו לו קידור. מה זה קידור? פתח את הפסוק,
רבי מאיר בעל הנס ורואה כתוב בתורה, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אומון בן. זה אנשים הפכפכים, לא נאמנים, לא ישרים, לא רצה להפקיד את הכסף אצלו. אמר לו רבי מאיר בעל הנס, אני אשב אצלך, הכל בסדר, לא צריך כלום, יש לך כסף להפקיד אצלי? לא, לא, היה שבת. רבי ידע ורבי יוסי הפקידו אצלו. רבי מאיר בעל הנס הלך והחביא את זה בבית הקברות. בבוקר קם הבעל הבית, אומר, אבא שלי אמר לי בחלום שיש כסף מונח בבית הקברות מעל הראש שלו. בדיוק רבי מאיר בעל הנס הרביא את הכסף בבית הקברות, אבל בדיוק בקבר של אבא של הכידור הזה. אמר לו רבי מאיר בעל הנס, חלומות של ערב שבת לא מעלים ולא מורידים. אף פעם שאנחנו יודעים שחלומות של ערב שבת זה החלומות הכי טובים, הכי נכונים שיכולים להיות, אבל הוא רצה שלא ילך לגנול לו את הכסף. מוצאי שבת, באו רבי יהודה ורבי יוסי לבקש את הכסף, אמר להם, אין את הכסף הזה. הלך רבי מאיר, שמר בית הקברות, בלילה בא מקביל כסף שלו, אמרו לו, למה אתה לא אמרת לנו גם? אמר להם, בואו נעשה לכם פטנט. יבואו יין לבעל הבית, ואחרו אותו לבית מחזר כדי שישתו ויגלה להם את הסוד איפה הוא יחביא את הכסף. כשהם באו לתת לו יין, מה הם ראו? הם ראו שעל השפם שלו יש לכלוך של עדשים. אמרו, בחורצ'יק, אכלת עדשים? רצו מיד לאשתו, אמרו לאשתו, תביא את הכסף שהפקדתי בערב שבת שמה, והסימן שלך זה שנתת לי לאכול עדשים. אשתו אמרה, מה? ככה אמר לכם, נתת הכסף. הוא חזר הביתה, שאל אותה, איפה הכסף? אמרה לו, הם באו לקחו את הכסף. מה פתאום נתתם את הכסף? אני שאלתי אותה, מי שלח אתכם? אבל הבית שלח אותנו, ואמר לנו, סימן, אכלת עדשים היום. הוא כעס עליה, קם והרג אותה. וזה מה שהגמרא אומרת, מים ראשונים הכילו מאכלות אסורות, מים אחרונים הרגו את הנפש. האדם צריך כל פעם לפני שהוא אוכל ליטול ידיים. אם האדם לא נותן ידיים, הוא עובר איסור. גם אחרי שהוא גמר לאכול, סיים את האוכל, הוא צריך לשטוף את הידיים במים אחרונים. זה, הזוהר הקדוש אומר שזה החלק הולך לסטראחה. אם האדם רוצה שהסטראחה לא תתלבש עליו, שישטוף את הידיים במים אחרונים, כך אומר הזוהר הקדוש. גם הוא מעביר את המים על השפם, מנקה אותו השפם, שלא יישאר לו שירות שמאכל. מים ראשונים גרמו לאכול מאכלות אסורות. למה? הייתה תקופה שעם ישראל היה אסור לאכול אוכל כשר. הגויים הרומאים אסרו על היהודים. אז היה אחד דרנו מסעדה, היה רואה יהודי, איך הוא ידע מי זה יהודי, מי זה גוי? מי שיהודי הולך לתול ידיים קודם, נותן לו אוכל כשר. ומי שלא נותן ידיים קודם, נותן לו אוכל טרף. אז מים ראשונים, מי שלא נותן ידיים, הפסיד, אכל נבלות וטרפות. מים אחרונים, זה פה שלא עשה מים אחרונים. אשתו ראו שהוא אכל עדשים, אשתו לחשבה שזה לא ידע מזה. נתנה להם את הכסף, הוא כעס עליה והרג אותה. וזה לימד אותנו רבי מאיר בעל הנס. האדם צריך לבדוק בשמות. אז הגמרא אומרת, הלכו למקום אחד שקראו לאישה אחת, קראו לה בלה. אמרה לה, בלה? בלה זה נעופים. לא רצה להיכנס לבית הזה. זה מקום של נעופים. וככה האדם צריך ללכת בכל מקום שהוא הולך, להסתכל בשמות של בני אדם. איך השמות שלהם? שמות קשרים ושמות טובים. גם כשהאדם בא לקרוא לילדים שלו, שיסתכל באיזה שמות הוא קורא להם, אם שמות בסדר או שמות לא בסדר, להתייעץ עם רב, עם צדיק, עם מקובל, לדעת מה השמות, שמות טובים, לא שמות טובים, לא סתם לקבוע שמות. האדם צריך לדעת שהשם הוא קובע על הנשמה של האדם, על התכונות שלו, על המידות שלו, על העירת שמיים שלו, על התוואים שלו. איך כותב היה הבץ? הוא כותב, מי שקוראים לו יהודה, יהיה חסיד. ברור שיהיה חסיד, למה? יהודה, יש בו שם הוויה, יוד, אי, וגם עוד שם המשך של הקדוש ברוך הוא, ו' וק' וד'. אז יש לנו שמו של הקדוש ברוך הוא. אז האדם כשהוא בוחר שמות, יסתכל בשמות ויראה את זה. ככה היה קדושתו של רבי מאיר בעל הנס. זכותו יעמוד לנו שבעזרת השם נזכה ללמוד בתורתו. הוא חיבר את כל המשניות, כל תורה שבעל פה הוא חיבר. סתם משנה רבי מאיר, כל התורה הקדושה, והיה קדוש עליון, פרוש מכל דבר של עולם הזה, והיה כולו בקדושה וטהרה בעבודת השם ויראת שמיים. וזכות הלימוד תורה שלו, שאנחנו לומדים לזכותו, שיעמוד לנו בתפילה, שנזכה בעזרת השם לישועות גדולות. אמן ואמן.